גג ישיבת ההסדר ליד החנוכיה שעשויה מקסמים. ולמה אני פה? להודות על הנס שקרה. בשמחת תורה התחילו להפגיז אותנו בטילים, וקרה לנו נס גדול. 600 בחורים של ישיבת ההסדר ואני אנוכי הקטן היינו פה ושמענו את כל הקרבות, והקדוש ברוך הוא חס עלינו והם לא הגיעו לישיבה. ותמיד צריך לבוא להודות במקום שקרה לנו נס, ופה בישיבה הזאת על הגג קרה לנו הנס שאף אחד לא נפגע. והנה החנוכיה הזאת שמיוצרת מהטילים שהעזתים יורים עלינו לעוטף ישראל, זה החנוכיה, זה חנוכה עצמו. ככה מדליקים את נרות חנוכה בסדרות. כל ערב מגיעים ומדליקים פה את נרות החנוכה. זה המקום הקדוש שלומדים תורה. וגם אתם תלמידי נווה הרצוג, תמשיכו ללמוד תורה, תמשיכו לשמור על השגרה, כי רק בזכותכם הצבא ינצח. חג חנוכה שמח.